לזכור רבותיי, לזכור טוב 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 שאנחנו נמצאים, השבוע מתחיל 7 ימים האחרונים של השנה. שבוע הבא בעזרת השם זה יהיה ערב ראש השנה, ממש טרי, ערב ראש השנה, בעזרת השם יתברך, נעשה חיזוק כולנו, נכון? שלישי בערב ראש השנה. אבל השבוע יכול יום חמישי האחרון של שנת תשע"א, יהיה יום שישי האחרון של תשע"א, שבת האחרונה וכולי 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 וכולי, וכתוב בספרים הקדושים שבכל יום אפשר לתקן את כל הימים של השנה שעברה, של השנה הזאת שהייתה. ביום חמישי הזה את כל ימי חמישי, יום שישי את כל ימי שישי, שבת בכלל, שבת קודש, כתוב על הדברים נפלאים ונשגבים, ולכן נשתדל להקפיד בשבוע האחרון של השנה, שבוע האחרון של השנה, תפילות במניין כמו שצריך, קריאת שמע למיטה כמו שצריך, ברכת המזון כמו שצריך, בין אדם לחברו, בין אדם לאשתו, לפרגן יותר, לסוח יותר, בימים האלו, 7 ימים, אתה מתקן את כל השנה כולה. שבת הבאה עלינו לטובה, תשתדל להכניס אותה, לא 20 דקות כמו שכתוב בלוח, חצי שעה לפני השקיעה. קח עוד מקדם בטיחות, 10 דקות לפני הזמן שכתוב בלוח, קח 10 דקות לפני כן, תכניס את השבת, תוסיף ברכה. נכון, היו שבתות שאתה פספסת קצת, תן עכשיו מקדם בטיחות. נשתדל כולנו, בעזרת השם, שבשבוע האחרון של השנה, הקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו, שוב, אני לא אומר בשבוע הזה ללכת, להיות בבסלים, בג'לביות ואיזה. אתה תהיה מה שאתה, אבל מינימום שבמינימום, מילימטר כלפי אלוקים. מילימטר, לא יותר. התקדמות קטנה. אנחנו נרצה לכבוש את העולם, ניפול, חס וחלילה. לאט לאט. אבל תראה, הקדוש ברוך הוא, אני משתדל יותר בימים האלו. בימים האלו מצלמים אותך. מצלמים אותך, תמונת סטודיו, מצלמים אותך. זה מה שיופיע בתעודת זהות. איך שנראית בימים האלו, תעודת זהות לשנת תשע"ב, יופיע איך שנראית בשבוע האחרון של השנה. לא לחכות עד 10 ימי תשובה. 10 ימי תשובה זה כבר לאלו שפספסו את המועד א', זה כבר המועד ב'. אנחנו משתדלים בעזרת השם, לזכות בדין, בעזרת השם, בראש השנה הבאה עלינו לטובה, שלכולנו בעזרת השם, שנה ברוכה, שנה מאושרת, בעין ואלף, מאושרת, עשירה ואושר ובריאות ונחת ובניית בית לכל מי לכולם צריך שיהיה בניית בית נאמן בישראל, ואחינו כל בית ישראל בכל מקום שהם, שהקדוש ברוך הוא יוציא את כולם מאפלה לאורה, בשיבוד לגאולה, השתה בהגלה בזמן קריב, וכן יהי רצון ונאמר אמן.